שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, זה המסר האסטרולוגי לשבוע שבין ה-25 לנובמבר, לשני בדצמבר 2017. יש לנו שבוע מאוד עמוס במרומים, הרבה דברים מעניינים, קורים. בואו נתחיל ב-26 יחוד, תשלחו לי, אני שותק קצת יין אדום בזמן שאני מדבר, אתם איזה משוגע אני. סתם, אתם יודעים, היום אני מצלם את הפרק ביום חמישי, אז ככה, פתיחת הסוף שבוע, אתם איתי, כוס יין אדום, מה יכול להיות יותר טוב מזה בינינו? לפתוח ככה את הסופש. אז בואו נראה, בואו נראה. קודם כל, ב-26 יש לנו את ונוס, שעושה לנו משולש לחירון. זה יומיים כאלה שאם אתם שומעים את ילדתי ברקע ככה שרה לה שירי אהבה אל צעצועיה, אז קבלו זאת בהבנה. ונוס במשולש לחירון, ככה איזה יומיים שהם מצוינים דווקא לרפא דברים בתוך מערכות היחסים שלנו, שקשורים להרגשה שלנו לגבי היכולת שלנו להרוויח כסף, או לגבי ההרגשה שלנו בקשר לסיפוק שאנחנו שואבים מהחיים שלנו. זה זמן מצוין לבנות גשרים בכל הנושאים האלה, וליצור איחוי ואיחוד מחודש. אבל יש איזה תנאי, תראו, ונוס, האספקט הבא, הזווית הבאה שהיא עושה, זה 150 לאורנוס. ה-150 לאורנוס הזה דווקא מדבר על פרדות, דווקא מדבר על הוצאה של חלק מהאנשים, חלק מהקבוצות, מהחיים שלי, כדי להפוך את המערכת יחסים שלי איתם ליותר יעילה עבורי, יותר מספקת, ולפנות קצת מקום לחדש. הדברים האלה צריכים לקרות כתוצאה מהסימונים שנופלים יום לפני, או כחלק מהמאמץ ליצור את הסיפוק המחודש בנושאים הוונוסיאנים, קרי, הכנסה, אהבה, מערכות יחסים, וכדומה. וגם לגבי, ונוס גם קשורה לגוף שלנו, וגם לערך העצמי שלנו, ולכן גם בנושאים האלה של ערך עצמי וההתייחסות שלנו לגוף שלנו, יכולים להיות יומיים של שינוי וריפוי, או אפילו כמה ימים, לא רק יומיים. הירח ב-26 יהיה צמוד נפטון בדגים, יום שאנחנו קצת אסטרונאוטים בו, יום שאנחנו מעדיפים או פשוט להתפנן או להיות בטבע או להיות פסיביים, ככה בתוך העולם שלנו, בתוך הבועה שלנו, עסוקים בדברים יותר אמנותיים או יותר רוחניים, יום פחות טוב לעיסוקים של המוח השמאלי וכל החישובים האנליטיים שצריך לעשות בעבודה וכאלה דברים, יש יותר טעויות, יותר בלבול, יותר שכחה, אז לשים לב לזה. ב-27, כפי שאמרנו, ונוס 150 אורנוס, דיברנו על זה. ב-28, מרקורי שנמצא בעצירה לקראת הליכה אחורה, שתהיה ממש בסוף השבוע, מרקורי בעצם נצמד לשבתאי, במשולש לאורנוס. כשמרקורי, כוכב התקשורת שלנו, המילים, המחשבות, האינפורמציה שאנחנו מוציאים ומכניסים, נצמד לשבתאי, השופט, המילים שלנו והמעשים שלנו, ויותר מכל ההחלטות שלנו, נמצאות תחת שפיטה. אם הדברים שאנחנו אומרים או עושים לא מחזיקים מים, אנחנו יכולים להישפט לחומרה בזמן הזה, להרגיש כאילו היקום מרגיש, מחזיק אותנו על רצועה קצרה בזמן הזה. מילה אחת לא במקום, פאף, סתירה. מילה אחת במקום, תפיחה על השכם, באותה מידה. אם המעשים והניווט שלנו קדימה והמילים שלנו הם נתמכות על ידי ניסיון, על ידי הוכחות, על ידי על ידי יעילות בשטח. אם המילים שלנו מוכחות כנכונות, אנחנו אוטומטית בזמן הזה מקבלים את הדרגה, מקבלים את הסמכות, מבינים שעלינו ניתן לסמוך. אז הזמן הזה הוא חשוב במיוחד מבחינת החלטות שאנחנו מקבלים. החלטות שאנחנו מקבלים עכשיו יכולה להיות להן השפעה ארוכת טווח. באיזה נושאים במיוחד? בנושאים של עבודה וקריירה. זה שזה במשולש לאורנוס, כל הסיפור הזה,
מביא עוד פעם את האספקט הקבוצתי, את המקום שלי בקבוצה, מביא את היכולת שלי להתחבר עם אנשים, חברים, מעגלים חברתיים, קליקות, שפותחים לי את האופקים, שמרחיבים לי את הדעת ובעצם עוזרים לי לעשות את ההחלטות הנכונות, לקלוט את המידע הנכון או להעביר את המידע הנכון. באותו יום הירח גם צמוד חירון, מרובע לסטורן, יום רגיש מהבחינה הזאת, מהבחינה הרגשית, צריך לשים לב לזה. ביום הזה מאוד לשים לב עם המילים כפי שאמרנו, ומאוד להיזהר לא להיות קרים, לא להיות שופטים מדי, לא להיות פגיעים מדי, לא להיות רגישים מדי גם למה שאומרים לנו, אם אנשים קצת קרים ושופטים מדי איתנו. בעצם לשים לדעת שיש לנו נטייה להיות כאלה באותו יום, ולתת לזה קונטרה. להיות יותר כלילים, יותר מחליקים, יותר שמחים, יותר עליזים. ב-29 הירח יהיה במרובע לפלוטו, הירח יהיה במזל תלה, במרובע לפלוטו, זה המון אנרגיות אגרסיביות, קצת אפילו מיליטנטיות, יום שיכול להיות דרמטי מבחינה רגשית, אז פשוט לשים לב, לא להיות נעולים מדי על מה שאנחנו רוצים, יותר לזרום פה, לא להיכנס לתוך הדרמה ולהסתחרר, אלא להיות יותר אנליטיים. גם ה-30 הוא יום שהפתיל שלנו יכול להיות מאוד קצר, עם ירח במולות למרס, בצמידות לאורנוס, רוצים להתקדם קדימה. בכלל המולות הזאת בין מרס לאורנוס תהיה מדויקת יום לאחר מכן בראשון. מה זה אומר המולות הזאת בין מרס לאורנוס? מרס מדבר על הרצונות שלנו, על הדחפים שלנו, על המטרות שלנו. אורנוס מדבר על הצורך לראות איך זה יושב בתוך התמונה הגדולה. איך זה יושב עם המקום שאליו אנחנו רוצים להתקדם? איך זה יושב מבחינת היגיון, מבחינת המוח הגבוה, מבחינה אנליטית, מבחינה אינטלקטואלית? איך זה יושב מבחינה חברתית? איך הקבוצה שמסביבנו, הקהל שמסביבנו, הקהילה שמסביבנו, החברים שלנו, יקבלו את אותם הרצונות והדחפים והמטרות שלנו? ויכול להיות אימות בין השניים, ויכול להיות איזון חוזר, פידבק. אנחנו רוצים משהו אחד, אבל מקבלים פידבק מהסביבה, שצריך קצת לשנות ולשדרג, זה עוד פעם חוזר עלינו איזשהו סוג של פינג פונג כזה. בסך הכל, אם אנחנו משתמשים בזמן הזה נכון, אנחנו יכולים להיעזר במעגלים החברתיים סביבנו, בחברים שלנו, בקליקות שלנו, באנשים שמסביבנו, כדי מאוד מאוד לכוונן נכון את איך שאנחנו מתקדמים אל עבר המטרות שלנו, וזה יכול לעזור לנו לעשות את זה. תזכרו בזמן הזה, א', לא לאבד השתנות, לא להתעצבן, ואם אתם מקבלים ברקס בפנים, תנסו להבין למה הוא הגיע, לשנות, לשדרג, לחשוב מחוץ לקופסה כדי לפתור את הבעיה הזאת. הסכנה פה היא שאנחנו נלך ראש בראש, נתקע את הראש בקיר ונעשה את זה בצורה תלאית מדי, אגרסיבית מדי, ניאנדרטלית ויצרית מדי, יותר מדי רגשית, כועסת, אמוציונלית, ואז זה בעצם לא יצא כל כך טוב. בשני לחודש, שימו לב לזה, יש לנו במדויק את יופיטר במשולש של נפטון, דיברנו על זה בשבוע שעבר, שכל ההשפעה הזאת של מרס במולות לאורנוס ויופיטר במשולש לנפטון, הם שתי השפעות שהן ארוכות טווח. אז הנה, זאת מגיעה על השיא שלה, יופיטר במשולש לנפטון, בשני לחודש, זה אומר שכל השבוע שבא אלינו הוא שבוע שהוא מאוד יצירתי ומאוד מאוד רוחני באופי שלו, וזה שבוע בכלל שהוא טוב לפתיחה של אופקים חדשים במובנים הרוחניים והיצירתיים וגם הפילוסופיים, ולהתחבר לטבע, להתחבר לפשטות, להתחבר לשקט. זה זמן שאנחנו יכולים לדבר בו עם המוזות, זה זמן שאנחנו יכולים ליצור בו דברים נפלאים, זה זמן שאנחנו יכולים להרגיש כאילו יש משהו הרבה יותר שלב ברעש רקע של היקום, וזה הולך לקראת צי בסוף שבוע הבא. איזה כיף לנו. מה פחות, בוא נתחיל במה עוד כיף. קודם כל, עוד כיף זה שסרס, אלוהי דמטר, אלת הטבע והשפע, עולה על ראש הדרקון בסוף שבוע הבא, בשני לחודש. אז ככה הראשון, השני, השלישי לחודש, הם ימים מאוד עוצמתיים מהבחינה הזאת של להעניק לשם הענקה, ללא לתת תמורה, בלי לבקש תמורה בכלל.
ואפשר גם לקבל המון בימים האלה. אפשר לקבל הרבה מהסביבה שלנו, ואפשר לתת הרבה, וכל העניינים האלה של כמה אני נותן וכמה אני מקבל יכולים לעלות על הפרק ויכולים להתכוונן מחדש. ומאוד חשוב לנקוט בגישה האלטרואיסטית הזאת בימים האלה, כי מה שאנחנו נותנים יכול שיהיה לו בעצם השפעות ארוכות טווח. כלומר, המעשים שקשורים לעניינים האלה של נתינה מתוך הלב ללא בקשת תמורה, ומצד שני גם ידע לקבל, הם חשובים. הם חשובים להמשך הדרך, הם חשובים לפתיחת דלתות בימים האלה. מה שפחות כיף זה שמרקורי בדיוק נעצר ביום הזה. מרקורי נעצר לקראת כניסתו לרטרו, יהיה ברטרו עד ה-24 לחודש, פחות או יותר, במזל קשת. כרגיל, אתם יודעים, כשמרקורי ברטרו, כל הנושא הזה של ניווט קדימה וחשיבה והיגיון לא עובדים בדיוק אותו דבר. אנחנו צריכים יותר לשים לב לפרטים, לא לעצור את החיים, שום דבר רע לא הולך לקרות, אפשר להמשיך לחיות. כמובן שאם ניתן לדחות חתימות על הסכמים, קנייה של רכב חדש או מכשירי חשמל או כל מיני דברים כאלה, אז לא לתכנן אותם בדיוק למרקורי ברטרו, עדיף אחרי ה-25 לחודש. אבל אם חייבים, עושים את זה גם במרקורי ברטרו, ואני יכול להגיד לכם שאם חייבים ועושים את זה במרקורי ברטרו, בדרך כלל זה יוצא אדיר, אוקיי? בדרך כלל זה יוצא פנטסטי. אז לא ללכת אחרי ההנחה הזאת שכשמרקורי ברטרו צריך לעצור את החיים ואי אפשר לנשום. לא, הכל בסדר, ממשיכים, רק בגלל שההיגיון שלנו פועל קצת אחרת, שמים לב לפרטים הקטנים יותר, שמים לב לאותיות הקטנות, בודקים דברים יותר טוב. יש נטייה למוח שלנו, למוח השמאלי שלנו, לעשות יותר טעויות פשוט בזמן הזה. זה הכל. זה מה שהיה לי בעצם לספר לכם השבוע הזה. אני רוצה לומר שאנחנו אוספים קבוצת מתקדמים חדשה, מי שרוצה, רוצים להצטרף, בשמחה רבה ליצור איתי קשר, גם לשיעורים פרטיים וייעוצים אישיים. כל הערה שלכם, כל תגובה שלכם, כל לייק שלכם וכל שיתוף שלכם, חושפים את הוידאים האלה לעוד אנשים, אז תודה רבה לכם על זה, ותודה שהקשבתם, כאן בועז פיילר, להתראות.